איזה שולחן? מה חתרת את זה לשולחן? זה לא רציני. לא, תדוק, אתה מפלד. כן, אומרים קשה. שיט. יוני, תיקח את המזלג של חלאס. את המזלג שעשית... הלך. מה? רגע. תעשי את זה שנייה. וואי, יש לך וואו. זה גדול המצלמה. טוב. היי. איך הולכת? באמצע? לא, זה סרטון, זה מסטריט וידאו. היו, איזה סתום יצאתי. כך. אני הולך לחפש את שני אלו. די, אל תצלם אותי ככה. חכי, אני חוזר. אני רוצה לתת לך מתנה לחג. די! וואי, הדלת נשברה. בוא נלך מכאן. בוא נלך. לתת לו מתנה. חנצ'וק! מתנה לחג, אלכס. בחר. בחר? לא, בחר אוכלת את זה לארוחת בוקר. שתן לי דיקלה, הלכתי כבר. הבאתי לך מתנה, בחר. עוד אחת. כמו ששמים בשיער. יוני! תראו, תעשה איתו באח שלי. לא יפה, נשמה. חמוד, משהו. זה לא בשיער. זה, מקפיצים אותו, עושים אותו על האש בסין, מה יש לה? זה חטיף. עושים את זה כמו במבה בתאילנד, מה יש לה? זהו, אני לא הרגתי אותו. יאללה, לכו לעבוד, לכו לעבוד. מה אני עושה איתו? זאת לו פעם חבל. ברור. בעלי חיים. אסור להרוג בערב ראש השנה בעלי חיים. הוא לא מוסרי. אני שם אותו בבופה. אני שם אותו בבופה.